אז כן, היום אנחנו פה בעונה החדשה רק בשבילכם, והיום יש לנו כאן את הסקינים החדשים, לארי ולורי, הצצה לעדכון. אז כן, אז כבר יש לנו את כל הדמויות. אז בואו נראה מה עם הסקין של אדגר. בואו נקנה רק בשביל הסרטון הזה. אני אומר לכם, יהיה צצה לעדכון עוד הרבה. אז ככה יצא הסקין של אדגר. בואו נשחק איתו עכשיו. רואים, אנחנו יכולים להשיג, אל תחשבו שזה צ'יטים. אז נעשה בחירה במשחק. אז כן, עכשיו אנחנו נשחק. מה זה? יש אנשים שיוצרי סופרסל כאן, הוא יוצר סופרסל והוא הרג אותי במכה. לא, יש כאן הרבה אנשים, מול מי שנשחק בהם זה רק יוצרי סופרסל, ככה ברול סטארס אמר שהוא יעשה לי. ואני לא יודע למה הוא רוצה לעשות ככה. הנה רואים, אפילו יש כאן אז פליז תתמכו בי בחנות, רק שיהיה לנו כיף ביחד. אוי פאק. יש לי שיטה. וואלה, זה כבר שמנו את זה לבד. בואו נעשה את זה. אני רוצה להפעיל סופר טעינה אבל אין לי. מה זה? למה כולם פה עם קוד בחנות? לפחות לי יש קוד לא כמו שלהם. פאק. איי. אוקיי, אם זו העונה החדשה, אז למה אתם אומרים למה הוא הולך הרבה גביעים? ככה זו העונה החדשה, אם אתם יודעים. הם לא נותנים לי להשיג, כי אני כבר יוצא בסופרסל וזה משתמשים של ברול סטארס. הם נתנו לי את המשתמש שלהם רק ואני החלפתי שם. אז בוא ניקח קצת קרדיטים, הבנתי כבר, אני בתהילה, וואלה לא ידעתי. אז בוא ניקח קרדיטים לתהילה. אולי יהיה לפרוי? לא משנה, זה קצת מטבע, זה גם טוב. שאני לא יכול להראות את הפרצוף, אבל פעם קודמת זה היה אל תשאלו. אז בואו נפתח את העגלי ביחד. רגע. שנייה. אז חברים, יש לנו פה אגדי. בואו נפתח.
אוקיי. אז עלה לי כבר משימות. לא היה לי כוח כבר. אז בואו נקנה. אני אשיג הרבה. נכון, יש לי 0 וכאן 20 אדום. אני אשיג הרבה ואני אחזור אליכם. אז כן, אמרתי שאני אשיג, השגתי ואז נהיה לי 0. אז בואו נמשיך. עכשיו נבדוק את הסופר טעינה שלו. כן, וכולם פה יצורי סופרסל פעם שנייה של נומר. רק אל תגיבי. איזה סתומה. מה זה? כמעט וכולם כאן צל. אז יודעים מה? אני עכשיו אעשה סטופ, ייכנס לצל, ישדרג אותה, 11, קנה לה את הסקין, ואני אחזור. אז כן, עשיתי את זה. ועכשיו אני רוצה שכולם רוצים, או איך שלא אומרים. כולם פה ימצאו כמעט. אומייגאד. היא מטורפת. אז חברים, אני בטעות עצרתי את הסרטון. אז חזרתי כבר. אז בואו נמשיך. רגע, אם יש לנו כבר את כל הדמויות, אז למה אנחנו עדיין עם כזה? מה נבחר? את זה של העונה החדשה. וצבע השם לא סגור. לא. אז כן חברים, זה היה לעונה הצצה לעדכון לעונה החדשה. יאללה ביי.